שם על החוף בני האדם רק מתאמצים עובדים כולם. לילה שקט יורד על טוקיו הקטנה בתוך הים. אני מאוד אוהב מיקרופון, מאוד מאוד. יש לך איזה שחרור בזה שאתה לא על במה ואתה לא מול מצלמה, וזאת אומרת, לא מסתכלים עליך, רק שומעים אותך. כשאתה מדבב, אתה צריך להיות מאוד מוזיקלי. כל משפט יש לו, הוא ממש תבין, וזה צריך להיכנס גם לליפסינג, לספטות של ה... המצאתי עכשיו פועל, ספטות? אני חושבת שאנחנו נאמץ את זה. ספטות, לא רע. קודם כל, דיסני או פיקסר או כל האנשים האלה שעומדים מאחורי הסרטים האלה, זה מקצוענות ברמות בלתי רגילות. ממש אומרים לך את כל הפיצ'רים של הדמות המנטליים, הפנימיים, את הריינג' הקולי שלה, אומרים נגיד מיד ריינג' עד היי ריינג', כל מיני דברים כאלה. קצב, אומרים לך את הקצב הפנימי שלה, וכמובן את המצב שלה ביחס לדמויות האחרות, כמו שעושים בכל בחזה. ברוב המקרים, דיסני לא משחררת טקסטים. הם לא נותנים טקסטים, לא נותנים לך לראות את הסרט בבית, אתה צריך לבוא לאולפן ולהביא תוצאה. אתה מקבל סקיצה של הסרט המצויר, שזה אומר שלפעמים אתה רואה את זה בעיפרון, עם כל מיני קווים שעוברים על המסך כדי שלא יגנבו את זה. אז אתה פתאום רואה את איך הבן אדם ממש ממש צייר בעיפרון את הדמות שאתה הולך לעשות, שזה לא יודע למה, אבל יש בזה משהו נורא מרגש. בתוך הים, בתוך הים. נגיד, טימון זה שחקן שקוראים לו נייתן ליין. עכשיו, הבן אדם הזה הוא ג'יניוס ברמות מטורפות, ואני נזכר שאבו יש משהו נורא יהודי. אז פתאום עליתי על זה שיש את הדבר הזה, שהיהודים הם מדברים כאילו, זה משהו כזה, של מין תלונה כזאת, ואוי, אוי, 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 ופתאום כאילו, אוקיי, זה הסאונד, ובום, יוצא הסוריקטה הזאת. אנחנו כשחקנים חייבים תמיד למצוא את הצדק של הדמות, המוטיבציה של הדמות. אז נגיד, לא מבקשים ממך לעשות חיקוי מדויק, אתה יכול, אני גם יודע לעשות חיקויים, אז אני יכול לחכות פחות או יותר, נגיד, את אדי מרפי. כי אני מעריץ אותו. אבל עדיף שאני לא אעשה בדיוק חיקוי של אדי מרפי כשאני עושה את מושו, כי זה לא יצא באמת מבחינת משחק. זה לא יצא חיבור מנטלי לדמות. אז אמרתי, אני אלך על הגרוב, לאו דווקא על הדבר הזה, וקצת יותר בהגרון. אז אם טימן זה מפה, אז מושו זה קצת יותר מפה. זה כאילו, יו, הוא שם, אה? אתה לא יכול לעשות קול, כי זה לא יצא אמין, אלא אתה נכנס למצב. או של חרדה, או של השפלה, או של כעס, או של זעם. ומזה יוצא הכל. סך הכל, זה לא לוקח הרבה זמן לדבב דמות. אם זה תפקיד ענק, נגיד כמו סקאר, שני סשנים, שכל אחת 3 שעות, ואז עוד סשן שירה של השיר. למה הרשעים זה כיף? למה הרשעים זה הכי, זה הדמות הכי כיפיות? כי יש להם צלקת. לא סתם קוראים לו סקאר. מבט מזוגג בעיניים. הרשעים הם מצולקים, והמעשים הרשעים שהם עושים נובעים מהצלקת שלהם. לא בשמיים מחליטים על חילוף הדורות. הכל עובד מדמיון מהמוח. אתה נכנס למצב שאתה מדבר עם סימבה, אתה אומר לו, אני אהיה המלך החדש. אז אני מדבר לסימבה, אני מדבר לעדשה בעצם. מבחינת האווירה הקולית, החדר של ההקלטה הוא מקום נורא כיף להיות בו. לא יודע איך להסביר את זה. כל המצב באולפן עם המיקרופון והאוזניות והטקסט מולך, זה לא מצב רגיש של שחקן. שחקן משחק או מול קהל או מול מצלמה. זה שני הדברים שהוא עושה. וזה מצב אחר. זה כמו שחק במעבדה. מלא אנשים חושבים שכאילו, שכל המדבבים נמצאים באולפן מסביב לאותו מיקרופון, כמו שחקנים בהצגה ועושים את זה ביחד. צר לי. זה לא נכון. מבחינה טכנית זה בלתי אפשרי, כי כל אחד צריך להיות על ערוץ אחר, אז אתה לא יכול שהקול שלך ייכנס למיקרופון של הבן אדם השני. הייתי ממליץ למדבבים הצעירים לבוא לחמם את הקול. זה כמו שעצן. הוא לא יכול להתחיל לרוץ 100 מטר או אפילו מרתון בלי להתחמם. אז גם אתה חייב לחמם את הקול שלך, כי שם אתה הולך להתפרע עם הקול. כל הקולות שבאים מהאזור הקדמי של הפה, כל הציקצוקים למיניהם, כל אלה. אתה שומע אותם נורא נורא חזק באוזניות, אז אתה יכול להשתמש בהם. ביססתי דמות על איזה במאי תיאטרון שהוא איש נורא מצחיק, אבל הדיבור שלו כל הזמן כזה. זאת אומרת שהפה שלו מוחזק במין החזקה שאתה שומע את כל הפה. וזה עושה משהו לכל, זה עצם זה שאתה מחזיק את הפה בצורה כזאת. כן? זה עושה איזה נוירוזה, ולאט לאט אתה גם נהיה בן אדם הזה, ואתה מתחיל לרעוד כמו שהוא מדבר, ואז יש לך דמות כאילו.
עכשיו, כל מה שעשיתי עכשיו בפרצוף, זה אף אחד לא רואה את זה. אבל שומעים את זה. לא הבנתי את ההשפעה הענקית שסרטים מצוירים על ילדים. אני חושב שהתגובה הרגשית שדיבובים מייצרים אצל אנשים שהיא מאוד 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 חזקה, הרבה יותר ממה שחשבתי. עשיתי כל כך הרבה דברים בחיים, אבל את ההערצה קיבלתי מהדיבוב, ואני לא הבנתי את זה. בן אדם עשה שייקספיר, עשה נונסנס, כתב דברים, היה קומיקאי, שיחק בסרטים, שחקן דרמטי, שחקן זה, זמר וזה, בסוף זוכרים לו נמייה. ערב טוב, חרשות, סקופ. אני חושב כך, מר ברק, מדוע אתה טוען עדיין?